חברים, אם מישהו קולע, הוא זוכר בחולשה הזוגית בארץ. אם שלחו לך עכשיו, אז מה יותר טוב מארץ, נכון? ראשון, אתה מוכן? קדימה, צא לדרך. ניסיון ראשון, מי כבר חצי וזה? בחוץ, שני. האם אתה תהיה זוכר שם בחולשה הזוגית בארץ, מצאת מה לטור? וואי! יש לנו את זה! יש לנו את זה! יש לנו חולשה המצאת! וזה, וואי, כמה קרוב, אני מבין